כתוב בגמרא, לא היו ימים טובים לישראל כיום הכיפורים. יום הכיפורים זה נקרא יום טוב ומתנה טובה מאוד שהקדוש ברוך הוא נתן לנו. מדוע? בטבע העולם, בטבע המציאות, כל השנה אנחנו לא תמיד יכולים להיות צדיקים. הרבה פעמים אנחנו עושים טעויות, טעויות במעשים, טעויות במידות, תאוות, עובר על כל אחד ואחד מאיתנו. הקדוש ברוך הוא נתן יום אחד שנקרא יום מעל הזמן. אנחנו עולים למקום שבו על ידי התפילה, על ידי המחשבה, על ידי החרטה, אנחנו יכולים לצאת מיום הכיפורים נקיים לגמרי ולבקש מהקדוש ברוך הוא, כשם שאנחנו נקיים ביום הכיפורים, כך תזכה אותנו להיות כל השנה נקיים לגמרי. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.